תודה רבה. הדוברת האחרונה היא ענת סרגוסקי, עיתונאית, אחראית חופש עיתונות בארגון העיתונאים והעיתונאיות. כותרת ההרצאה, עבודת העיתונאית בצילות של כל העם. דיברה עליו, זה הנה הידיעות שהופיעו בעיתונים ב-22 במרץ 53. אגב, זה אותו נוסח וזה סוג של הודעה לעיתונות שהם פרסמו אותה כמו שהיא, בלי לתת לזה שום פרשנות בשלב הזה. אז אני אדבר, סליחה רגע, אני אדבר על כל העם בפרספקטיבה של עיתונות ובעצם איך זה בא לידי ביטוי בעבודה בשטח. ועל הצנזורה ועל עוד פרקטיקות של הגבלה של חופש הביטוי. ואני אראה לכם משהו שהיה רק לפני שבועיים, זאת אומרת הצנזורה על העיתונות עדיין קיימת. לפני שבועיים היה פיגוע בצומת מגידו, והצנזורה פסלה את הפרטים על הפיגוע הזה, וכל מה שנאמר, מה שהיה מותר להגיד במשך מלי יומיים, היה שזה בנוסח המטעני צעד שהונחו בלבנון. וזה יצר גל של שמועות מטורף ברחבי הארץ, של סיפורי סיפורים על חוליה שחדרה מלבנון במנהרה, וסחרה דירה בצפת, והסתובבה בארץ וכו' וכו'. ובעקבות גל השמועות המטורף הזה, הצנזורה התירה לפרסם. אז זה משהו שקרה לפני שבועיים, 2023, זאת אומרת, כל העניין הזה של הצנזורה הוא לגמרי נוכח אצלנו. אז איומים על חופש העיתונות יש בכל מיני, באות בכל מיני פורמטים וצורות. צנזורה צבאית זה אחד מהם. שכמובן היא פועלת מתוקף תקנות הגנה לשעת חירום. אני רק אקדים ואומר שהיום בעידן שלנו של 2023 אין בעיה של חוסר מידע, יש בעיה של עודף מידע. יש בעיה של לברור את המוץ מהתבן, יש בעיה של לתקף עובדות. יש בעיה של האמת מול הכוח, יש בעיה של מה ההיררכיה של הנושאים, יש החשיבות של הנושאים, אז אלה הבעיות שלנו, ולמרות קיומה של הצנזורה הצבאית. אז הצנזורה הצבאית נודעה בידה קשה בכמה פרשיות מאוד מאוד מפורסמות בתולדות המדינה, אחת מהן זה הטבח בכפר קאסם ב-56, כמובן עסק הביש, כל פרשת ואנונו ומפעל הטקסטיל בדימונה, פרשת צאלים, אני תכף ארחיב על זה למי שלא יודע, ויש סיפורים שעד היום אסורים בפרסום. אני נושאת איתי כעיתונאית צעירה סיפור מאוד מאוד גדול משנות ה-80 שעדיין אי אפשר לפרסם את הפרטים שלו, ויש נעשו כל מיני דרכים וכל מיני עתירות שהוגשו לבית המשפט לפרסם אותו, אי אפשר לפרסם אותו. אז יש לו נוכחות מאוד משמעותית, ורק אני אגיד שכל ערב בסביבות 18:00 מגיע פיזית צנזור לחדרי החדשות של רשתות הטלוויזיה ויושב שם פיזית כל יום. זה משהו שהוא כמעט בלתי מתקבל על הדעת, בוודאי במדינה שמחשיבת עצמה, לא יודעת עדיין, אולי עד לפני 3 חודשים דמוקרטית, אבל כשמספרים את זה לאנשים בעולם, אז זה באמת נראה מופרך שזה מה שקורה, והרבה מאוד ידיעות עיתונאיות צריכות לעבור לקבל את אישור הצנזורה. אז הצנזורה הצבאית בעקבות חוק חופש המידע פרסמה נתונים על הפסילות שהיא מבצעת. אלה נתונים בין השנים 2016 ל-2021, בממוצע נפסלות בשנה 300 כתבות ועוד 2,300 חלקי כתבות. הוגשו על כל אלה 6 עררים שלא התקבלו. פה אפשר לראות את זה מהאתר שיחה מקומית על ציר של זמן, איך זה לאורך השנים, וגם המספר הידיעות שנפסלו. עיתונאים ללא גבולות מפרסם מדי שנה אינדקס של מדד חופש העיתונות. ישראל נמצאת במקום ה-86 במדד חופש העיתונות העולמי, בין השאר בגלל קיומה של הצנזורה, ובין השאר בגלל היחס שלה לעיתונאים פלסטינים ולעיתונות פלסטינית.
אני רק אגיד לכם, כמובן שהמדינות צפון אירופה נמצאות במקומות הראשונים, שוודיה, דנמרק, פינלנד, וישראל מקדימה את בולגריה, אוקראינה ויוון. בולגריה נמצאת מעל ישראל, שימו לב. ובתחתית הטבלה, כמובן, לא מפתיע, צפון קוריאה, מיינמר, בורמה, טורקמניסטן, איראן ואריתריאה. זה קו 300. והחוזה הבלתי כתוב בין העיתונות לקהל, או לצופים, או לקוראים, או לציבור, זה שאנחנו נהיה שקופים. ולמרבה הצער, כשהצנזורה פוסלת ידיעות, אז הציבור לא יודע על זה. בין השאר, כי אסור להגיד שידיעות נפסלו על ידי הצנזורה. אבל העולם הזה, זה העיתון שבו אני גדלתי, ושם קיבלתי את כל הערכים והאתוס העיתונאי שעל פיו אני עובדת עד היום, אמר לו, אנחנו נראה לקוראים כשידעה של הצנזורה תחליט לפסול אפילו מילה. והעולם הזה, בפסילת מילה, היה משאיר כתם ריק במילה שנפסלה. אם זה היה משפט, אז היה משאיר כתם ריק במשפט. בפרשת קו 300 זה היה סי. אני הייתי שם אחת הצלמות שצילמו את החוטפים של קו 300, אוטובוס שנסע מתל אביב לאשקלון, ונחטף. צילמתי אותם בחיים, ואחר כך הם באותו בוקר הוצאו להורג, או מתו ממכות על ידי אנשי השב"כ. וחזרתי למערכת, פיתחתי תמונות, ואורי אבנרי העורך אמר לי, תכתבי את הסיפור כמו שהוא, ושלחנו סיפור לצנזורה, הצנזורה כמובן פסלה, וככה נראה העיתון באותו שבוע. זאת אומרת, כל הכתמים הריקים, זה גם התמונה של החוטף, אחד החוטפים, כשהוא מולח על רגליו על ידי איציק מרדכי, וגם כל הסיפור שסיפר את תיאר את התיאור הזה, זה נפסל על ידי הצנזורה, ככה זה נראה. אני חושבת שזה רק ראוי שכלי תקשורת ישקפו לציבור כשצנזורה נמצאת שם. עיתון חדשות נסגר מכיוון שהוא פרסם את זה. זאת הכותרת שגרמה לסגירת עיתון חדשות של שלושה ימים. בניגוד למה שחושבים, מה? לא הצילום? לא הצילום. בניגוד למה שחושבים, זה לא הצילום שגרם לסגירת העיתון, אלא פרסום הקמתה של ועדת זורע לבחינת האירועים של קו 300. זה הוועדה הראשונה שהוקמה, וזה הוועדה שבה אנשי השבק עשו בידוי ראיות ותיאום עדויות, וכל הדבר הזה שאחר כך התגלגל ונקרא פרשת השבק. פרשת צאלים, חמישה חיילים של לוחמים של סיירת מטכ"ל נהרגו בתרגיל של הצבא בבסיס האימונים צאלים. כמובן שהמוות הזה פורסם והותר לפרסום, מה שלא הותר לפרסום, יש תקופה מאוד מאוד ארוכה, היא הסיבה, מה היה הקונטקסט של האימון הזה, ורק שנים אחר כך פורסם שמדובר היה באימון לחיסולו של סדאם חוסיין, שזה בעצם מה שסיירת מטכ"ל עשתה שם, אז גם זה, הצנזורה פסלה, זה היה ב-92. הצנזורה ידעה קלה יותר כשמדובר בעיתונאים עצמאים, מאשר במערכות ממוסדות שיש להם גם ייעוץ משפטי מאוד מאוד חזק, וגם כוח ציבורי מאוד חזק. אז יש עיתונאי, בלוגר בשם אישטון, ליאור קופלביץ', שבשנת 2011 החליט לחקור באמצעים גלויים, באתרים גלויים, את הפער בין הפרסום של הצבא על מספר המתאבדים בצבא לבין מה שהוא חושב שהמספרים האמיתיים. והוא התחיל בתחקיר, ובתוך כדי התחקיר פשוט באו ועצרו אותו. וואו. כן, עצרו אותו, הוא היה עצור, אסרו את הפרסום, היה עניין שלם סביב הדבר הזה. התחקיר הזה נמשך אחר כך כמה שנים. הוא לאחרונה, לפני שנה וחצי, עשה תחקיר אחר ושוב נעצר, ואנחנו בארגון העיתונאים והעיתונאיות נתנו לו סיוע משפטי. שוב, אנשים עצמאיים, בלוגרים, שרוצים לפרסם ואין מאחוריהם גב, הרבה יותר קל לפגוע בהם. אישטון זה אחד מהם. כמובן, כמו שחסן אמר בצדק, וגם נדמה לי אורית הזכירה את זה, הרבה יותר קל להפעיל את הצנזורה על עיתונות פלסטינית, וזה היה מאוד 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 שכיח בשנות ה-80, בעיקר בתקופת האינתיפאדה הראשונה. אל-פאג'ר ואל-קודס זה שני העיתונים הבולטים, אבל היו גם עיתונים אחרים. אני זוכרת שהיה עיתון בשם, לא יודעת אם אתה זוכר אותו, עיתון נשים בשם אביר, שהעורך שלו היה ג'וברן.
והוא נסגר, אז היד הייתה הקלה, והרבה יותר היה קל לסגור עיתונים מכל מיני טעמים, גם הייתה צנזורה על ספרים, ודאי על ספרים שהוכנסו לבתי הכלא, אבל לא ייכנס לעניין הזה. איומים נוספים על חופש הביטוי שאינם הצנזורה. למשל זה, לפני 3-4 שנים הליכוד פצח בקמפיין שלטי חוצות נגד עיתונות, נגד עיתונאים, ושם על השלט את הפרצופים של בן כספית, אמנון אברמוביץ', גיא פלג ורביב דרוקר, ואמר הם לא יחליטו. וזה היו בילבורדס, שלטי חוצות ענקיים בכל הארץ, וזה דרך להפחיד ולמנוע מעיתונאים, כמו שאומרים, לדבר אמת על הכוח, ויש לזה אפקט מצנן, גם אם זה לא צנזורה במופע שלה בתקנות הגנה לשעת חירום. זאת פרשה אחרת של, שוב, כוח מול עיתונות. ב-2011, ערוץ 10, במהדורת היום שישי שלו, פרסם כתבת תחקיר מאוד מאוד גדולה של עיתונאי אבנר הופשטיין על שלדון אדלסון, כתבה גדולה. אדלסון לא אהב את התחקיר הזה, והוא ניסה למנוע אותו באמצעים משפטיים לפני השידור. זה לא עזר לו. הכתבה שודרה ביום שישי בערב. אדלסון לא בלה את הצפרדיה הזאת, ונלחם באמצעים שלו מול הבעלים של ערוץ 10 אז, ואילץ את ערוץ 10, סליחה, לרדת על הברכיים ולפרסם התנצלות על הכתבה שלא היה בה שום דבר שהוא לא היה אמת ולא נבדק בתחקיר העיתונאי. אגב, אבנר הופשטיין הוא היום ראש דסק התחקירים באתר שנקרא זמן ישראל, הוא עובד בגלי צהל, הוא באמת איש תחקירים ותיק ומנוסה. ומה שקרה בעקבות האילוץ בהתנצלות, האיש באמצע זה הוא דר בן זימן, מנכ"ל חדשות 10, התפטר. משמאל רותי יובל, שהייתה עורכת של המהדורה הזאת, התפטרה גם היא, והמגיש של המהדורה, גיא זוהר, לא התפטר, אבל הוא עזב את התפקיד שלו כמגיש המהדורה של יום שישי. אז זה דרך גם להשתיק את חופש הביטוי בלי להשתמש באמצעים חוקיים. מה שמאוד מאוד נפוץ עכשיו, עם החלשותה של הצנזורה, זה צווי איסור פרסום. משתמשים יותר ויותר בצווי איסור פרסום בכל מיני עניינים, לאו דווקא עניינים ביטחוניים. למשל זה, כשגילה גמליאל הייתה שרה להגנת הסביבה, היה זיהום שאז דווח עליו כאולי הזיהום הכי גדול לחופי הים התיכון של ישראל. לא ברור מאיפה זה בא, איזו אונייה שפרקה נפט או דלק או משהו כזה, והמשרד להגנת הסביבה הטיל צו איסור פרסום על חקירת הפרשה. ככה. וגם כלי תקשורת וגם אנחנו בארגוני עיתונאים והעיתונאיות, סליחה? לא גילה גמליאל. לא אמרתי, אני נותנת עובדות. זה באמת היה אבסורד, הגשת צו איסור פרסום. אגב, צו איסור פרסום, אתם בטח יודעים, הוגש במעמד צד אחד, ולא תמיד יודעים עליו. ויש זכות ערעור, אבל זכות הערעור היא גם אחד שיודעים על הצו הזה. שתיים, שיודעים על מה הצו ניתן. שלוש, שמחליטים להקדיש לזה משאבים משפטיים, זאת אומרת, את המחלקאים למי שיש, לכלי תקשורת שיש לו אמצעים משפטיים, להגיש את הערערים האלה וכו'. זה מהלכים יקרים בסך הכל, ולא תמיד זה עוזר. אז במקרה הזה, שורה של כלי תקשורת, וגם אנחנו בארגון העיתונאים והעיתונאיות, הגשנו ערר, ובאמת הצו הזה הוסר, נדמה לי אחרי יום או יומיים. אבל זה עדיין מנגנון שקיים, המשטרה כמעט באופן אוטומטי מוציאה צווי איסור פרסום על כל מיני חקירות של רצח, פיגועים, כל הדברים האלה. קודם כל שיהיה שקט, שלא יהיה לנו רעש של פרסום, שלא יפריעו לנו בחקירות. הצווים האלה הרבה פעמים הם לתקופה מוגבלת, אבל הם מתחדשים כמעט באופן אוטומטי, ולא יודעים עליהם, עיתונאים לפעמים שוכחים מהם. זה פוגע בעיקר באנשים חלשים שנפגעים מכל מיני פשעים, ועבירות שנעשים עליהם, ולא יכולים בעצם לעקוב ולעשות מוניטורינג למה קורה עם החקירות האלה. וגופים גדולים בדרך כלל נהנים מהצווי איסור פרסום הזה. צו איסור פרסום אחר זה על פרשה שאני לא יודעת אם ראיתם אותה, רב הנסתר, זה על הקאט של הרב ברלד בירושלים, שהתגלתה שם פרשת, הייתה שם פרשת רצח מלפני 30 שנה,
ועיתונאית ויוצרת דוקומנטרית בשם שני חזיזה החליטה לחזור לפרשה הזאת ויצרה סדרה שנקראת רב הנסתר. רב זה דו משמעי, גם הרבה וגם הרב ברלד. וחשפה שם וסימנה איזשהו חשוד ברצח שהמשטרה לא הצליחה לעלות אל עקבותיו במשך 30 שנה. ואז הוטל צו איסור פרסום, תראו את האבסורד, הוטל צו איסור פרסום על חומר עיתונאי דוקומנטרי שהמשטרה, שהיא נתנה למשטרה חלק מהחומר שהיה בידיה כדי לסייע בהמשך חקירת הפרשה, ועל כל הדבר הזה שמו סמיכה עבה מאוד של צו איסור פרסום, כולל כל מיני פרטים של קיומו של צו איסור הפרסום. זאת אומרת, לפעמים הרמה של צווי איסור פרסום היא מאוד מאוד גבוהה, שהיא באמת שמה איזה סוג של סמיכה וכסות שאי אפשר בכלל להיכנס פנימה. ואני... אבל גם זה הוסר בסוף. סליחה? גם זה הוסר. חלקית, אגב, לא הכל הוסר, חלקית עדיין קיים, אני לא יכולה, בגלל צו איסור פרסום, לא יכולה לספר לך, אנחנו גם היינו מעורבים בעניין הזה, וניהלנו כל מיני הליכי עירור בבית המשפט השלום בירושלים, שזה אצל שופט מעצרים, אגב, צו איסור פרסום, ולא... אבל כן המשטרה תפסה חשודים ברצח הזה. זו פרשה איומה שבעצם מעידה על המחדל של המשטרה ולא על שום דבר אחר. זאת אומרת, העיתונות פה עשתה מעשה טוב, כן? בזה שהיא חשפה ושהעלתה מחדש את הפרשה הזאת לסדר היום, ואפשרה למשטרה לחקור מחדש ואפילו להגיע בזכות העיתונות להגיע לחשודים על זה. בן גביר הוציא צו לסגירה של חברת הפקה, זה ממש מלפני כמה ימים, צו לסגירת משרדים של חברת הפקה שמספקת שירותים בין השאר לטלוויזיה הפלסטינית. ועל סמך מה הוציא את הצו הזה? כי בהסכמי אוסלו יש סעיף שאוסר על הרשות הפלסטינית לפעול בירושלים, ומבחינת המשרד לביטחון לאומי וקודם גם המשרד לביטחון פנים, הטלוויזיה הפלסטינית נחשבת ל... זרוע של הרשות הפלסטינית, ומתוקף זה אוסרים את שידוריה. אגב, זה צווים שגם גלעד ארדן הוציא בזמנו. מה שקרה שבאו למשרדים של חברת ההפקה הזאת, זימנו את כל העיתונאים לחקירה במשטרה. כן, אני מסיימת. וזה הצו הזה, כאילו, הדקדקנות של השימוש בהסכם אוסלו היא קצת לפעמים צינית. וכל האיומים האחרים והתקפות על עיתונאים פיזית, זאת עיתונאית של חדשות 13 שסיקרה את ההפגנות באור עקיבא לפני כמה ימים וחטפה מכות, כתב של ערוץ 13 הושפז בבית חולים יוסי אלי עם צלעות שבורות ופגיעה בתחול בהפגנות בירושלים, הסתות מאוד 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 חמורות ואיומים ברשתות החברתיות, בעיקר, לא רק, אבל בעיקר של יאיר נתניהו. אגב, שהיום בית משפט ראיתי קבע שמותר להגיד שהוא גזען וחי על חשבון הציבור ועוד כמה שנים כאלה. וצריך לשלם כסף לסתיו שפיר. אז הוא מאוד מאוד אוהב להיכנס בעיתונאים, וכשהוא קורא לערוצי הטלוויזיה אל-ג'זירה, אז ברחוב אחר כך לוקחים את האמירה שלו ועושים מה שעושים. שני העיתונאים, חדשות 13, ספי עובדיה וליאור קינן, פורסם נגדם סרטון ברשת שקרא לעקור להם את העיניים. שניהם הגישו תלונות למשטרה, גם המשטרה ממעטת לטפל בדברים האלה, מרבה הצער. עיתונאים מעטים שאוימו, נעצרו איזה שהם חשודים, אחד מהם זה דנה וייס, שנאלצו לקחת בשבילה שומר ראש בזמנו, ונעצר חשוד. והם בצוות של כאן 11 שסיקרו את הלינץ' בבת ים בזמן מבצע שומר חומות והותקפו קשה, הוגש כתב אישום והבן אדם הורשע. אני לעניין החקיקה לא אכנס כי אני מבינה שאין זמן, אבל אני רק ארוץ על זה מהר. יש כל מיני ניסיונות חקיקה, למשל חוק של בועז ביסמוט רוצה לחוקק חוק שאסור להשתמש בהאזנות סתר מותרות, זאת אומרת שאחד המאזינים הוא בעל השיחה לפרסום, וזה אומר שכל מיני פרשיות שפורסמו ונחשפו בעקבות האזנות סתר כאלה לא יוכלו להתפרסם. השר שלמה קרעי רוצה לסגור את השידור הציבורי או להפריט אותו, או בכל מיני מילים מכובסות כאלה ואחרות, זה עוד איזה חוק שרוצה לעבור. ואני אסיים בצימוק קטן, זה לא רק בארץ. אילון מאסק לפני כמה זמן סגר חשבון של בלוגר
שעקב אחרי טיסות של מטוסים פרטיים בארצות הברית, בין השאר גם המטוס הפרטי של מאסק עצמו, הוא פשוט סגר לו את החשבון, כולל כל הדאטה שהייתה שם, ושוב, זה הייתה דאטה גלויה, זה היו נתונים גלויים ממקורות גלויים, לא היה נדרש שם שום עבירות על החוק. הציע לו איזה סכום בהתחלה, הוא לא רצה לתת. כן. זהו, תודה רבה.